השואל זה בין המאסטר לדיסייפל, הדיסייפל שואל, או הנושא פה זה ההלבשה, superimposition, והדיסייפל שואל אותו, How can the latencies themselves appear at this vast universe? איך ההתניות עצמן יכולות להופיע כיקום העצום הזה? אז המאסטר עונה לו. זה בעצם אחת השאלות גם שהייתה, איך זה יכול להיות שהחלום הזה, שהוא בכלל לא אמיתי, יכול להיראות אמיתי? אז הוא עונה לו. A man remaining unmoving and happy in deep sleep. אדם נשאר ללא תנועה ושמח במצב של שינה עמוקה. זה אומר, כולם לא סובלים וחווים איזה שקט בשינה עמוקה, ללא חלומות. אף אחד לא התאכזב מהמצב הזה, אף אחד לא אומר, זה אני חווה שם סבל. בדיוק הפוך. כשהתודעה במגע עם האובייקטים של העולם, היא מזדהה עם המחשבות והיא חווה סבל. כשהיא נחה והיא לא במגע עם שום אובייקט של העולם, תמיד חווים משהו שלו, והתודעה מעידה על זה כשהיא מתעוררת משינה עמוקה, היא אומרת שני דברים. ישנתי טוב, זה אומר מה? היא לא הייתה חסרת מנוחה. חוסר מנוחה זה סבל, אם תשימו לב. אם מישהו יושב והתודעה אצלו חסרת מנוחה, הוא משתגע, רק תעזוב אותי, תן לי לזוז מפה. נכון? או אתם נוהגים ואתם לכודים באיזה מחשבות ויש חוסר מנוחה, אז אתם לא נינוחים, לא חווים שקט. אז אפשר לראות שבעצם כשהתודעה נחה, יש עושר. יש שלווה. כשהיא מתעוררת מהמצב של שינה עמוקה, אז היא אומרת, ישנתי טוב. כי אם היא מתעוררה מחלום לא טוב, היא לא תגיד ישנתי טוב. והדבר הבא שהיא אומרת זה, אני לא זוכרת מה קרה. למה? כי היה היעדר זיכרון, כי לא היה מחשבה. מחשבה, ובעצם כל מחשבה היא זיכרון. כל מחשבה היא עבר. מגזזת זיכרון של עבר. בסדר? עד כאן? בהיר? אז הוא אמר, A man remaining unmoving and happy in deep sleep. אדם נשאר ללא תנועה, שמח במצב של שינה עמוקה. When stirred up by the rising latencies, כשיש מערבולת, stirred, או ערבוב, בעליית ההתניות, sees illusory dream visions. אז בעצם כשהתניות עולות, מתחילות להיות חזיונות של חלום. כי בעצם מה קורה בחלום? זה visionים, תמונות מנטליות, שנראות לגמרי אמיתיות. כן? רק זה הכל תמונות ריקות. אין, זה רק מחשבות, אין מחשבות אמיתיות. אז כשההתניות עולות, המיינד, התודעה, sees illusory dream visions of creatures and world, של התודעה בעצם רואה דמויות, יש לה חזיונות, תמונות מנטליות של creatures, יצורים ועולמות. They are nothing but the latencies in him. זה שום דבר חוץ מההתניות של התודעה בתוכו. So in the waking state also, אז גם במצב ערות, also he is deluded by the latencies. אותה תודעה בעצם גורמת לאותה הזיה כמו בחלום על ידי ההתניות, manifesting as these creatures and worlds. כממומשים, כיצורים ועולמות. אז דבר ראשון, אפשר לראות שיש פה הקבלה ברורה בין מצב חלום
למצב ערות, שבעצם מהו? אותו דבר. במצב שינה עמוקה, כשאין התניות בתודעה הנחה, תמיד חווים שקט ושלווה, שמחה. רק לא זוכרים את זה, אז לא מודעים לזה. אחרי זה התניות מתחילות לעלות, ואז יש תמונות מנטליות של חזיונות של יצורים ועולמות, ואחרי זה במצב עירות, כל מה שקורה, אותם התניות ממשיכות לדמיין את עצמם רק עם שינוי קטן. היא ממשיכה לדמיין את אותו דבר עם החושים פתוחים ומדמיינת את זה שזה מחוץ עלה גוף פיזי. רק גם בחלום היא עשתה את זה. התודעה גם, ההתניות עלו, היא דמיינה יצורים ועולמות, והיא דמיינה את עצמה כגוף מופשט שתופס גופים אחרים. אז בחלום חולדה יכולה לטפס עליי, בחלום אני יכול לדבר עם איזה מישהו, בחלום אני עושה כל מיני דברים, כלומר, יש, אני מדמיין שאני ישות אישית נפרדת, שמדמיינת עוד ישויות, כלומר מחוץ לי. זה אומר, היא עושה את אותו דבר בתודעה עצמה, החושים פתוחים, רק גם בחלום החושים פתוחים. רק איזה חושים? לא גשמיים. בתודעה חמשת החושים נמצאים. לכן יש להפנים שחוש השמיע, חוש המישוש, חוש הראייה, חוש הטעם וחוש הריח הם במחשבה, הם בתודעה. אז האדם הנאור בא ואמר, תבינו, כל התודעה הזאת, המשחק שלה קורה בחמשת היסודות של חלל, אוויר, אש, מים ואדמה. כשכל יסוד הוא לא מתחלק עם השני, הוא מופשט, זה בעצם החושים בתוך התודעה. כשהוא מתחיל חלוקה, הוא בעצם יוצר אין ספור, יוצר אין ספור אובייקטים דמיוניים שהחושים יכולים לתפוס. כן? כי כל יסוד בפני עצמו הוא יותר מופשט מיסוד שכבר התערבב עם עוד ארבע יסודות. כן? החלוקה של היסודות קורית בצורה מאוד פשוטה, חלל, אוויר, אש, מים, אדמה. עכשיו, זה כל יסוד טהור נקי בפני עצמו. עכשיו, כל יסוד, החלל, הוא חודר לתוך האוויר. אז יכול להיות בתוך החלל, בתוך האוויר, חצי חלל וארבע חלקים של שמינית אוויר, כן? מהחצי. שמינית אוויר, שמינית אש, שמינית מים ושמינית אדמה. עכשיו יכול להיות גם באוויר חצי, ויהיה לו שמינית חלל, שמינית אש, שמינית מים ושמינית אדמה. ועכשיו כל יסוד ככה יכול להיות עם אין ספור קומבינציות. זה אומר אין ספור אובייקטים דמיוניים, הכל במופשט. אם נחזר את זה, שלא ניכנס ליותר מדי תסבוכת, זה רק להבין שחמשת החושים נמצאים איפה? בתודעה עצמה. כלומר, לכן בחלום, כשאין לנו חמישה חושים גשמיים, לתודעה היא שומעת, היא נוגעת, היא רואה, היא מריחה ותואמת, או תואמת ומריחה. בחלום. זה אומר, מצב חלום ומצב עירות זה אותו דבר. אז מה זה עוזר? זה עוזר שתתחילו להתייחס לכל דבר שקורה כחלום. תתחילו להתייחס שהתודעה חולמת והחלום הוא לא אמיתי והיא לקודה בתוך חלום. זאת התחלה של חוכמה. זאת התחלה של חוכמה.
ככה החוכמה מתחילה לעלות. כי מה החוכמה? היא חוכמה שהיא מאירה את עצמה מהחלום. אחרת היא לא מתעוררת מהחלום. היא מאופנתת מתוך הרגל לחלום ולהאמין שמה שהיא חולמת הוא אמיתי. חוכמה זה שהיא מתחילה להתעורר מהחלום הזה. כי החוכמה הזאת מאפשרת לתודעה להתעורר מהחלום ואז לנוח בתוך עצמי. כי זה לא שעצמי צריך מנוחה, לא שעצמי משנה לו אם יש מחשבה או אין מחשבה, למי שזה משנה זה לתודעה עצמה. לא משתנה, לא זז. אז חוכמה זה למקד את התשומת לב בזה שהוא תמידי ובזה שהוא תמיד חופשי. ואם זה לא אפשרי, אז לחקור את המחשבות ולראות שהן לא אמיתיות. לא לתת למחשבות להתפתח. לכוון אותן בכלל למי שאני. לשאול בכלל, אם זה אני. מה זה מי אני? זה לשאול רגע, זה אני? או לראות, זה אני? אוקיי, כל החלומות, התמונות המנטליות, זה אני? הרי זה אבסורדי, זה לא הגיוני שזה אני, זה דמיוני. אז מה, אני דמיוני? אף אחד לא מרגיש שהוא דמיוני. אף אחד, אתם יודעים למה? כי זה אתם עצמכם, הממשי. והאשליה התלבשה על הממשי, הלבישה את עצמה, ואז הלא ממשי נראה ממשי, כי הוא על מה מולבש? על הממשי עצמו. לכן, כשהתודעה אומרת, מה? אני זה חלום? מה פתאום? אני ממשי. ברור, אתם עצמכם זה ממשי. רק מה, זה המחשבות? זה עולם הדמיונות? זה החלום? לא. עכשיו תסתכלו רגע על החלום, תראו אם יש מחשבה אמיתית. אם אין מחשבה אחת אמיתית, אז כל, מה יש להקיש? שכל התודעה הזאת היא מה? היא לא אמיתית. אוקיי, תתייחסו אליה ככה, תנו לה כבוד, תגיד, תתייחסו אליה כחלום. זה להתייחס אליה כמו שהיא, ולא לעשות אותה משהו אחר ממה שהיא. זה לא אפר. אפילו היא נעלבת מזה. זה לא בסדר. למה אתם לא מתייחסים אליי? אתם יוצרים אותי לאמיתית ואני לא. וגם כשאתם יוצרים אותי כאמיתית, זה לא, אני לא מצליחה להפך אמיתית. למה שאנחנו מתעוררים מהחלום, אנחנו רואים ישר חלום ו... לא מושפעים? כשאנחנו בשינה חולמים, ואני מתעוררת מהשינה, ואני זוכרת חלום, אז אני רואה חלום, וזהו, וזה נעלם, זה לא משפיע. נכון. למה בעירות אני לא רואה שזה חלום וכלום? כי את מאמינה שהעבר הוא אמיתי. שהעבר הוא אמיתי. וכשהתעוררת מהחלום, ראית שהעבר של החלום לא קיים. לא קרה, לא קיים ודמיוני. אם לא תתחילו לראות שכל מחשבה מהעבר היא דמיונית, אז אתם לא לגמרי עדיין בתודעה, או התודעה לא לגמרי התעוררה מהחלום. כי זה ההגבלה שהיא תיתן בהירות, נכון? בלילה אני חולם, זה נראה אמיתי. איך שאני מתעורר מהחלום, אם אני לא מבין שזה חלום, עדיין זה אמיתי. מה זה אומר? אני יכול לחלום על חולדה. אני מתעורר, אני מחפש אם יש עליי חולדה, זה אומר, ישר, אני חשבתי שזה היה במצב הירות, שקלטתי את זה. זה אומר, זה זלג לתוך החלום, ואפילו לא היה לי שום נקודת ייחוס שזה היה חלום. ואז רגע אחרי זה אני קולט, חלמתי את זה, זה לא קיים. באותו רגע זה ישתחרר, נכון? נכון.
עכשיו, אם תצליחו לראות את זה על אהבה, השתחררתם מהעבר. אתם תבינו שאין לכם עבר. כי אם כל אחד יבחן, אם הוא חושב שעדיין יש לו עבר, והוא לא רק חולם את זה, הוא לא עדיין ער. מה זה אומר? זה אומר, זה לא שהתודעה לא יכולה לספר את העבר, רק יש ראייה, זה חלום, זה אין, זה בכלל לא אמיתי, אין לי גם הוכחה שזה קרה. אין לי. כי זה דמיון. וההוכחה היחידה שזה קרה, זה שהתודעה מדמיינת את זה עכשיו. עד שלא מתעסקים ורואים את זה, יכול משהו להתפספס, גם אם חוקרים את המחשבות. אז אנשים חוקרים את המחשבות, מרגישים יותר נוח, רק הם מרגישים יותר נוח בחלום. מה שקורה זה רק עניין של זמן, כי החלום הוא בזמן, שפתאום הם לא יחקרו ויאמינו שהחלום הוא אמיתי. מה זה אומר? התעוררות היא לא נתונה ותלויה בחקירה או היעדר חקירה. זה אומר, אם היא עדיין תלויה בחקירה או היעדר חקירה, זה אומר עוד לא ממש התעוררות. יש פה משהו שעדיין חסר, בהתעוררות עצמה. ומהו? הראייה. הראייה, כי בחלום עשין, רגע, תוררתי מהחלום, רגע. עכשיו, בעבר, התודעה אצלי הייתה, כשהמחשבה כבר, הייתה ראייה שזה לא אמיתי, אז היא הבאה, זה לא אמיתי. אתה הראה, כבר הייתה ראייה. היא רק הייתה עוד אקטיבית, כי היא מותנית. כן? זה היה כמו תגובה. שתף עוד פעם? כן, את הקטע האחרון. משהו בתוכך רואה שהמחשבה לא אמיתית, ואז באה המחשבה, זה לא אמיתי. די, כבר היא ראתה, הייתה ראייה, היא באה עוד אמרה, סתם העלתה עוד מחשבה. עשתה עוד, היא בעצם יצרה עוד תנועה מנטלית לשווא. אנשים מעניינים, כי זה המנגנון של התודעה. זה אומר, ניקח את הדוגמה לחלום, בחלום חלם, התודעה החולמת. עכשיו, מתעוררים מהחלום, אז צריכים, רגע, חלום לא אמיתי, זה לא מי שאני. לא. משהו כשהייתה ראייה שזה חלום, זהו, נגמר. אין, לא צריכים עוד תנועה של מחשבה בשביל או לשאול, האם זאת האמת? חלמתי, האם זאת האמת? לא נדרש, נכון? זה אומר, מה משחרר את התודעה? הראייה היא ראייה פנימית. הראייה עושה את ההבדלה. הראייה היא הבדלה. יש חקירה שהיא כאילו חיצונית, אפשר לקרוא לזה, ויש חקירה שנקרא לזה היא פנימית, שהיא חקירה שקטה כזאת. פשוט יש ראייה, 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 וזה שקט. אז בגלל זה אדם נאור לפעמים מצביע חקירה, היא לא מנטלית. למה המשורר התכוון? שאתה רואה שלך כשאתה... שאתה מסתכל פנימה ואתה רואה את זה בעצם בלי לחקור בכלל, אלא יש ראייה שאתה בחלום. יש בך ראייה שאתה לא בחלום. התודעה חולמת, וזה רק חלום. אין לך שום קשר לזה. הרי גם בחלום, בלילה, לא היה לכם שום קשר לזה. שום דבר מזה לא קרה. כלום, לא קרה.
להמשיך עוד רגע, נקרא עוד קצת. As a disciple Omer, now, Master, the dream is but the reproduction of mental impressions. אז הוא אומר, עכשיו, Master, החלום זה רק reproduction, ייצור, כן? שחזור. יופי, תעזרו לתרגם בעברית, זה טוב. Of mental impressions, של רשמים מנטליים, formed in the waking state, שנוצרו, שהתהוו במצב עירות, and lying dormant before, ובעצם היו, נחו לפני זה. אז נסכם את זה, הוא מדבר שחלום זה שחזור של רשמים מנטליים, שהם נוצרו במצב עירות, והם היו רדומים לפני. זה בעצם גם, אם ניקח מצב עירות ומצב חלום, היציאה היא מהמקור החוצה, התודעה חוזרת מבחוץ פנימה. מצב עירות זה בעצם סיבה למצב חלום. למרות שמצב חלום זה מופשט ומצב עירות זה גשמי. אז מהמקור זה קודם מצב חלום, אחרי זה מצב עירות, ומבחוץ זה קודם מצב חלום, עירות, ואחרי זה מצב חלום. זה אומר, זה, אם ניקח את זה לעוד דוגמה, קודם יש מחשבה, אחרי זה יש עולם גשמי, ואחרי שיש עולם גשמי, יש עוד מחשבות על העולם הגשמי, נכון? אז יתהפך פה הסדר. כי לא קיים משהו גשמי ללא מחשבה, אז ברגע שמחשבה מופיע, נתפס משהו גשמי, ברגע שיש משהו גשמי, נוצרות עוד מחשבות או תגובות מנטליות על הגשמי. מצב עירות ומצב חלום זה אותו סדר. יש שינה עמוקה, אחרי זה יש גוף מופשט, כן, מצב חלום, ואחרי זה יש בעצם מצב עירות. במצב עירות, בגלל שמנקודת המבט אני גוף פיזי, עכשיו כל החלומות הם סביב אני גוף פיזי, בעצם כל הרשמים ממצב עירות בעצם נכנסים למצב חלום, כן? וזה בדיוק מה ששמעתי שתיארת היום, כשישרת פה היום, כל הרשמים ממצב עירות שהיו לך בעירות, עלו פשוט, אם כשישבת, אז זה היה כמו חלום. ויכול להיות, בלילה, התודעה תמשיך לחלום ותתעסק עם מה שהיה במצב עירות. כן? זה אומר, זה רק הסבר מה קורה עם מצב חלום ומצב עירות. עד כאן זה בהיר? למרות שבסדר, הגוף הסיבתי קודם הגוף המופשט, והגוף המופשט קודם הגוף הגשמי, רק בגוף הגשמי אפשר בעצם יכולה לקרות התרובות והבדלה, אף על פי שזה הכי גשמי. זה לא ככה. כי ההתעוררות והבדלה קורית במופשט ומעבר, דרך גוף גשמי. רק במצב חלום אין הבדלה וחקיבה לתוך עצמך. נכון. מה יכול להיות? יש את ארגונים של חלימה, כל מיני תרגולי חלימה ששם העבודה היא אפילו יותר אפקטיבית מאשר בעירות. רק איפה היא מתחילה? מתחילה בעירות. אז העבודה במצב עירות מחלחלת חזרה לתוך החלום, חזרה. כי זה הדרך החזרה. נכון? לכן מצב עירות, בגלל שהיא הדרך חזרה, כי התודעה כבר יצאה החוצה, ומדמיינת את עצמה כאובייקט פיזי, ואובייקטים של העולם מחוץ עלה, עכשיו הדרך חזרה היא בדרך שהיא הכי טבעית תהיה, מבחוץ, פנימה, חזרה לתוך העצמי.
גם כשהתודעה עובדת, הכל מחלחל לתוך החלום, כמובן. זה אותו דבר בדיוק. זה בדיוק אותו דבר. התודעה תעלה רשמים במצב ערות או במצב חלום. נכון. אין שום הבדל. ואז מה שקורה, כשמתחילים לראות ראייה פנימית, בעצם כל הרשמים ממצב חלום, שזה גם ערות, עולים, צפים. גם גלגולים, זה כמו חלום בדיוק, הם צפים. אין הבדל. כי זה הכל מהעבר. אז מה זה בורות? אם נסתכל, אחד הדוגמאות של בורות, ומה רמנה מדבר על בורות, זה בעצם, שזה רובד מסוים, אין צורך בספר, זה residual impressions of objects when the objects are no longer there. זה בעצם residual, מה זה המילה? שרת. שריות. residual impression, שריות של רשמים של אובייקטים, שהאובייקטים כבר לא נמצאים. האובייקטים אף פעם לא היו. רק בנקודת המבט שהתודעה היא בהזיה, זה נראה כאילו הם היו. היא האמינה שהיא אובייקט. היא האמינה שהיא אובייקט, והיא האמינה שהאובייקטים של העולם הם ממשיים. היא משם אגרה את כל ההתניות וכל הרשמים שלה. ואז הם עולים רק הרשמים, כי זה היה גם רשמים מלכתחילה, בלי האובייקטים. ואז אפשר לראות שזה חלום. כי כשזה היה מסונכן עם האובייקט, כי זה לא נפרד, היא לא יכלה לראות שהיא לא האובייקט. היא לא יכלה לראות שהיא מקרינה את האובייקט. היא לא יכלה לראות את זה. וכשרואים שזה חלום, אז זה כבר מתחיל לעצור את החלום, או שאפשר שהחלום ימשיך, אבל אני בעצם רואה שזה חלום. זה מצב גם של שחרור. תלכי בחוויה בין חלום למצב ערות, זה ייתן לך את התשובה. לא הבנת? את ההצבעה? בלילה את חולמת? Okay. התעוררת מהחלום? קחי את השאלה שלך, תתעסקי עם התשובה ככה. כמו שאני... תתחילו להעמיק לתוך זה, תתבוננו פנימה. יש לכם את כל החוויות, את כל האינדיקציות לבחון. אוקיי, ואם עולה שזה חלום? תבחני את זה. מבינה את מה יש לתודעה לבחון? שאלת שאלה, את זוכרת מה היא? כן. אוקיי. קחי את המצב, שני המצבים, חלום ומצב ערות, עכשיו תתעסקי עם זה. התשובה היא נמצאת. היא כבר נמצאת בתוכך. יש לך את התשובה. כי זה ככה חוכמה מתעוררת. התובנה, הראייה. אז הדיסייפל עדיין בשאלתו. הוא בעצם אמר, במצב חלום, ה-reproduction, שחזור של רשמים מנטליים שנוצרו ממצב ערות, והם היו רדומים לפני. עכשיו, אלה, they reproduce past experiences. הם בעצם יוצרים חוויות מהעבר. הרשמים יוצרים את החוויה. כן, הזיכרון בעצם יוצר את החוויה מהעבר. כי מי כל אחד אומר, בטח שיש לי עבר. איך שעולים לרשמים, גם יש לו את הזיכרון של חלקם של החוויה, לא? כן.
אם יש לו זיכרון של החוויה, זה נראה לו מה? אמיתי. אם עלה הרשום והוא רואה שזה בכלל דמיוני, אין לו אפילו זיכרון של החוויה, זה בדיוק כמו חלום, בלי אפילו יותר חלום מהחלום. נכון? פה עוד איך התודעה, איזה תעתוע היא עושה, גם עם זה. אז הנאור בא ואומר, תראו את התעתוע הזה, תבינו אותו לעומק. איך הוא משחק? איך האשליה הזאת משחקת? ואז זה חוזר עוד פעם. כל עוד אני נזכר, תלכו לזיכרון, ותגידו, תראו, היו לי מלא חוויות היום. אז מה זה אומר? שערך העבר. שזה אמיתי. רק אם תראו את התמונות, אין שם שום חוויה. מה זה? אתה מודע לזה שזה היה חלום. אז זה חלום. ואם אני מבין שזה חלום, זה אומר, זה קרה או לא קרה? לא קרה. שאלה. כן, זה עוד איזה. אפילו להבין שזה בכלל לא קרה. אבל כאילו יש לך את זיכרון, שאתה חלום, אז אתה אומרת, כל תמונות שיעלו, הן כביכול זיכרון של איזושהי חוויה. נכון. רק מתי היא נזכרת כחוויה? כשהיא תאונה. וגם אם התמונה ריקה, זה הפעם היא כביכול איזושהי חוויה. לא, לא אם היא ריקה. אם תקחי תמונה של גלידה, וסתם כבר אין לך זיכרון של חוויה כזאת, זה כלום התמונה הזאת. רק היא תעלה? אולי אפילו זה לא משנה. היא תעלה בעצם התנועה של התודעה. אולי. תראו, מה קורה? זה כל פעם מחדש לחזור. לראות בתוככם. יש מחשבות שעולות, הן תאונות, והן מתנגדים אליהן. כי הן קשורות למה? מה קשור אליהן? זהות, הזדהות. זה אומר? אני. זה אומר? גוף פיזי. אני הגוף. אני בא לעבר, אני בא לסיפור. אני חווה. אני זה שחווה. אני זה שחושב, אני זה שעושה. אני מאמין שזה אמיתי. אז ברגע שעולה המחשבה וזה היא תאונה, יש חווה. ברגע שהמחשבה עולה והיא אין לה שום תאינה, מה היא? זה ממש אפשר לראות את זה בגלגולי. בשחזור פיגולים. מישהו עושה שחזור, התודעה פתאום עולות תמונות קשות, והאדם כולו מבועת. אני לרגע אומר לתודעה, זה רק תמונות מנטליות? איך שהתודעה קולטת את לק, היא מאפשרת לכל הטעינה הזאת פשוט להשתחרר. מה קרה? לפני זה לא היה לזה, זה לא השתנה, שום כלום לא השתנה. בשני המצבים זה היה רק תמונות מנטליות. רק באחת היה הזדהות, כי זה הכל היה קשור לחוויה. זה אני חוויתי את זה, ובמצב שני פתאום היה אפשר רק לראות את זה. היה משהו דמיוני שנראה ודמיון שהוא חווה. אז לא היה באמת חווה שם. לא הייתה חוויה. לא, הייתה רק תמונה כבר. כן. הייתה רק תמונה. היא נפרדה מהחוויה.
זה ההבדלה. פום, קרה בה, וזה גם ככה תודה משתחררת מטראומות. רק ככה. טיק, קורית הבדלה, כתוצאה מראייה. שום דבר לא השתנה. היא רק בנקודת זמן, משהו הצליח לחדור אליה, זה יכול להיות המילה. זה רק תמונות מנטליות. בגלל שהייתה מספיק נוכחות, זה נראה. התגלה. זה קורה גם. יושבים פה, ומשהו בתוככם רואה את הכי מופשט. זזים, ולא רואה. נכון. מה הסיבה? שכחה. התניות, התניות עולות עכשיו חדשות. לא. באמת לא זזנו. יש התניות חדשות. זה רק זה לא מה שמאפשר. מה שמאפשר זה הנוכחות. שזה אור. אותו אור חודר ומסיר את החושך. מה מאיר לראות? אור. אנחנו בחדר חשוך. אם לא נכנס אור, אי אפשר לראות. ברגע שנכנס אור, אפשר לראות. נוכחות זה אור. נחזור לתת מודע לרגע, כי כשנגיד אני עושה משהו בחיים, אני מתנהגת, ההתנהגות היא שונה והיא מונעת על ידי משהו שאני לא רואה אותו כביכול, ואז באה בהירות יחד עם ההזדהות, ורק אז באמת יוכל להשתחרר ברגע שאני רואה. אבל המצב הראשוני שיש התנהגות כלשהי ואני לא רואה את התמונה המנטלית למה ההתנהגות הזאת קורית. אוקיי, אז? היא עדיין, איפה, התמונה עדיין קיימת, איפה? היא מכוסה. רגש או פעולה מכסה על תמונה מנטלית. אז זה אומר, הרבה פעמים קודם חווים את הרגש, הוא משתחרר, ואז התמונות המנטליות צפות ומשתחררות. כי אם נלך עוד פעם לקודם, מצב עירות זה הסיבה לרשמים במצב חלום, למרות שהמופשט הוא הסיבה למצב עירות, נכון? מחשבה היא הסיבה לאובייקטים של העולם, והאובייקטים של העולם נהפכים להיות הסיבה לעוד מחשבות על האובייקטים של העולם, נכון? Mm-hmm. עכשיו, הסיבה לכל רגש זה מחשבה שנראית אמיתית, יוצא רגש. בדרך חזרה, קודם משתחרר הרגש, ואחרי זה הרשמים המנטליים. זה עושה סדר, כי ככה זה עובד. זה גם מדויק, זה לא יהיה איזה תיאוריה חדשה. לא, זה המנגנון של התודעה. יש לה, היא בתנועה החוצה ופנימה. יש לה סדר בתנועה הזאת. לא יכול להיות רגש בלי הזדהות עם מחשבה. לא יכול להיות. עכשיו, מה שקורה, לפעמים יש, אם נחזור לשאלה, זה שלפעמים חווים תחושה רגשית ולא רואים את ההתניה. רק אז, כשככל שרואים, יש את ההבנה שרגש תמיד יושב על איזה מחשבה שנראית אמיתית. ואז הולכים לראות איזה מחשבה אמיתית, או הייתה נראתה אמיתית, כי אין מחשבה אמיתית. איזה אשליה יצרה איזה תעתוע של תחושה, שהיא גם מתורגמת במחשבה. המסע עכשיו, את המסע זה בדיוק זה. בדיוק זה. עכשיו את עושה? אוקיי. עכשיו לא. סליחה.
זה עוד דבר, התודעה משתמשת עכשיו לתאר את העבר. כשהייתי עכשיו בטורקיה, ככה זה. מה בעצם היא עושה? היא אפילו מחסה על הרגע הזה. כי היא משתמשת ברגע הזה רק בשביל ליצור עתיד שלא קיים. על ידי מה? עבר. זה היא הפורטוניסטית התודעה. יש לי משהו שמסתובב לי בראש כל הזמן. כל הזמן? כל הזמן החלום. גם בשינה עמוקה. לא, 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 בזמן החלום, כבר חצי שעה רם. אוקיי. אנחנו אומרים שהעבר הוא דמיוני, נכון? אומרים שכל מה שקרה בעבר הוא דמיוני. מי אמר לך את זה? אתה. ואז אתה תאמין למה שאני אומר? לא, לא, אבל בואו נגיד לצורך הדיון. מה, אנחנו בדיונים? לצורך השיחה. אוקיי. בא לי רעיון מאוד פשוט. כולנו פה לבושים, נכון? זה לא הוכחה שהיה עבר, כי כל אחד או קנה את הלבוש שלו, לבש אותו באיזשהו רגע היום בבוקר, או לא יודע, סתם. זה פשוט, או השעון, קניתי אותו, יש עבר, כי יש איזו הוכחה מוחשית ש... ואם הייתי נותן לך כדור, שהיה מוחק לך את הזיכרון? עדיין הייתי לבוש, כנראה. אז עדיין היו הוכחות שיש עבר. איך? כי התלבשתי. אתה לא יודע. מה זה דומה לא? אני מרגיש לא, כל ההוכחות שהתמיכות זה כי התודעה נעה לעבר. אם נמחק לך באמת הזיכרון, אתה פוגש את מה שקורה, אין לך מושג איך הגעת למצב הזה. זה אומר, אם מישהו חווה התעלפות, הוא בעצם מצב אחד, התודעה בעצם הולכת לזיכרון. אני זוכר איזה יום, היה תקופה של כמה חודשים שהתעלפתי. אז, והפעם הראשונה זה קרה כשהייתה מולי מישהי ואנחנו תרגלנו. אני שיתפתי אותה צ'יגונג. ואנחנו עושים, אני לוקח נשימה, עוצרים את הנשימה ומתכופף, ורגע הבא אני בכלל על הדשת, היא כזה מסתכלת, אני בכלל לא מבין איך הגעתי לשם. אוקיי? מה קרה? עכשיו, לא היה לי מושג. לא היה לי מושג, ואז הזיכרון בא שהנקודה, כיחוס האחרונה, הייתה זה כשהגוף היה ככה. אוקיי? אז לא היה לי שום הוכחה חוץ מעוד פעם הזיכרון. זה עונה על התשובה? על השאלה. עדיין לא מבין לגמרי. זאת אומרת, אני רגיל לעולם פיזי, זאת אומרת שיש דברים פיזיים שקורים ו... אתה רגיל לעולם של דמיונות, לא לפיזי. של פרשנות של תופעות פיזיות, זה מה שאני מרגיש. זאת אומרת, אני מסכים איתך שזה פרשנות, זה במחשבה, אבל עדיין אני לא יכול להשתחרר מהרעיון שיש עולם פיזי. אפילו אם אני מכיר קצת את הפיזיקה המודרנית, הפיזיקה הקוונטית, זאת אומרת, יש כל מיני דברים שאומרים שכל מה שאנחנו רואים הוא באמת לא מה ש... זה לא עוזר לי, אף פעם לא עזר לי להשתחרר, כי עד שלא ראיתי את זה מבפנים, זה לא עזר. אז אימצתי רק עוד איזו תיאוריה, שהיא גם נראתה לי די... היא דמיונית, כי אני לא חוויתי את זה, לא ראיתי את זה. לכן פיזיקה יכול להגיע לכל התובנות, והוא עדיין... לקוד בתוך החלום. הוא לקוד. כי זה שהוא ראה בכלי מדיד, הוא מאמין עדיין שזה אמיתי. אבל יש כמה אנשים שונים שרואים שמדמיינים את אותו הדבר. כי הדמיון הוא, כמו שהוא אישי, הוא גם קולקטיבי. כי מה התודעה אומרת? הנה, יש הוכחה, יש כמה תודעות שמדמיינות שכל זה קורה עכשיו. רק התודעה לא רואה שזה רק אחת. כי אם זה היה כמה, מספיק שנותנים לאחד
כדור, כדור, והוא נרדם. בשבילו, כולם וכל העולם, הכל ברגע נגמר. אז זה, אז הכולם איפה נמצאים? בתוך התודעה. בתוך התוצאה, תודעה אצלי. כשעובדים עם מי תופס את הנתפס, זה מאפשר לראות, רגע, מי תופס את העולם? אני. שתם עסוקים עם מישהו, די, הוא מעצבן, לא מבין איך הוא יתנהג, תשאלו רגע, מי תופס את האחר? מי מדמיין אותו? אני. אז איפה האחר מתקיים? בתוכי. אצל, איפה? בדמיון אצלי. אז אני מדמיין אותו. אוקיי, אז בלי הדמיון, מי אני? ואיפה הוא? אלא, נגמר. אם רואים, כמובן, כן? כאילו, אז כולם בעצם נמצאים בתוך חלום? לא, כולם נמצאים אצלך. כי יש את הנקודת השקל, ש... שאפשר לדמיין ביחד, באותו חלום. גם כשאני מדמיין ביחד, זה רק אני מדמיין. זה לא ביחד. בואי נשב, אנחנו נדמיין. מה את רוצה שנדמיין ביחד? אנחנו מדמיינים עכשיו שאנחנו מדברים. אני לא, אני לא. אוקיי. לא, אתם היו נכנסים אנשים שלא שמעו על ההפרדה הזו שאנחנו עושים. כולם היו מדמיינים ביחד שיש פה שטיח. אוקיי, אז ניקח את זה. אנחנו מדמיינים שיש שטיח. אז אנחנו מדמיינים ביחד. אני לא יודע מה את מדמיינת. כשאני מדמיין את השטיח, אני שוכח את הביחד, אני שוכח אותך, אני שוכח הכל, אני רק את זה מדמיין, באותו רגע. כן, אוקיי, אני עוד לא שם. את לא חווה את זה? כשאת... יש לך חווה? לא. היה לך? כן. את יכולה לראות אותה? ואז כשראית אותו באותו רגע, היה עוד משהו חוץ ממנו? מדבר על חוויה? מדבר על מחשבה. על השנייה שדמיינתי לו. יופי. אז כל עולמך היה המחשבה שהופיע. זה רק פשוט מופיע מהר. אם יחד לראות, וראית, עושה רושם. שאיזה מחשבה שיש לך זה עולמך. גם אין שתי מחשבות בו זמני. עכשיו, אם התמונה נראית לך אמיתית, כי יש לך זיכרונות של חוויות שאת רוצה ונמנעת, מה שקורה זה נראה לך כאילו זה אמיתי. מה זה אומר? טעון שם עדיין. עכשיו תלכי, היו לך חברים לפני זה? בכיתה א' היה לך חבר? ג' ד' ה' לא יודע. כן? היה לך? את זוכרת אותה? תמונה. אוקיי, ו? זהו. יריקה, לא? כן. כמו אותו תמונה של החבר, שזה נראה בזמן יותר קרוב? אותה תמונה, זה נכון. אז רגע, זה אמיתי? או את תודה חלמה את זה? מה החוויה שלך? כן, בחוויה. זה התמונה מנטלית, לא? חלום. אז זה לא פתאום איזה משהו... זה ככה מתעוררים מהחלום. עכשיו, כל אחד יכל לראות את זה, אני לא יודע כל אחד איפה התודעה אצלו, מה אחד יכול ללכת לאמא, סבתא, לא משנה מה, לכלב, לחתול. אבל אם לא בא, אם יש לו לך תמונה מנטלית, שהתחושה שמתלווה אליה היא מאוד טובה, חווייתית, אתה נוטה לשמר אותה
כאילו זה קורה גם עכשיו. ואז זה מתחיל לנהל אותך. גם הפוך אם אתה מזוכיף. זה בגלל שהתודעה זה כמו נחמה מוצץ. היא גם ככה לקודה בתוך החלום, והיא אומרת, החלום... אז זה כבר, יאללה, נו, על הפנים. אז טוב, נתנחם בדמיונות בבית קברות. כי זה בית קברות, זה נגמר, נכון? רק מה, אם תשימו לב, זה לא מספק את התודעה. למה? כי אם היה לה זיכרון טוב, והיא חווה את הזיכרון והוא טוב, מיד עולה בה... רצון לחוות את זה עוד פעם, רצון, וישר גורם לה לחוסר מנוחה, זה לא נותן לה שום דבר, זה אפילו לא נותן לה מנוחה. יופי, אז אם רואים את זה, אז מפסיקים לאחז בסיפורים כאילו יש בהם משהו. בסדר, סיפורים. סיפורי, קוראים לזה סיפורי סבתא? סיפורים. רק מה, ככל שמתחילים לראות, מתחילים לראות שהסיפורים האלה ריקים. אין כלום בסיפורים האלה. ולא רק זה, לתודעה משעמם לספר את זה לעצמה, אז היא מספרת את זה לכולם. ככה היא ממשיכה להקשיב. כן? אנשים מספרים סיפורים, הם אומרים, לא מעניין, ספרו לעצמכם. לא מעניין, כי זה לא מעניין. אבל אנשים חושבים שהסיפור זה מי שהם, אז מה... אני חושב שיש סיפורים מעניינים. אתה מספר את זה לעצמך? לפעמים כן. בסדר. אבל גם, לא רק אליי, אני רואה סיפורים, קורא ספרים מהילדות, אני אוהב סיפורים, זה נכון. אני מודה. אין בעיה עם סיפורים. הם אמיתיים? כסיפורים הם סיפורים, יש להם פונקציה, יש להיות סיפור. יש סיפור אמיתי? הרבה סיפורים אתה לפעמים קורא שהם עוזרים לנו להבין יותר טוב דברים, כמו זה של המלך או כל מיני... להתעורר מהחלום. בדיוק, אבל זה סיפור עדיין, נכון? זה דינמיקה של סיפור. אז הסיפור בעצם, השאלה היא, יש סיפורים אמיתיים? לא משנה. זה כמו הספק של הסל. אחד מגן על הסיפור, הוא מאמין שהוא אמיתי, ואחר רואה שזה... לא, אני לא מגן, אני אומר שזה נעים, זה נחמד. יכול להיות שאני לא הגעתי לבליס הזה הגדול, ואז אני אעזוב את כל הספקים האלה, המדומיינים. זה התבלין. לא, זה מייסד את הספק שמדמיין. בעצם המילה סיפור זה כבר בהגדרה שלו, זה האופן שבו בן אדם מספר את הדברים, על מה הוא שם את המשמעות, את ההדגשים, את הפרשנויות, זה כבר לא אמיתי. גם תראו, אמא קוראת לילד שלה, בנה ערך, בן שנה, שנתיים, שלוש סיפור. היא לרגע לא מתבלבלת שהסיפור שהיא קוראת לו אמיתי. אבל לא יודע איזה סיפורים. כיפה אדומה, זהבה הלכה בים. לא זוכרת את הסיפורים. היא לא. הילד כולו מאמין שהסיפור הזה הוא בתוך הסיפור. אז הכל תלוי. האם אתם כמו הילד בתוך הסיפור? או האם אתם בכלל יכולים לקרוא את הסיפור ואתם רואים שאין? האמא לא לרגע שוכחת שהסיפור הוא דמיוני. לא לרגע אפילו אחד. אני את זה... איזושהי תקופה, אני... אפשר לראות את זה.
שאתה אומר בעצם שבהצתכלות על העבר, אפשר לראות שזה למעשה תמונה, ותמונה היא דמיונית ולכן היא לא אמיתית. אבל, ואז אפשר בעצם פשוט לראות שכל מה שקורה עכשיו, זה עוד רגע, כמו שזה נראה, יהיה גם כן תמונה, תמונה דמיונית. ואז זה באמת אומר שמה שקורה עכשיו, שהוא נראה אמיתי, הוא, אז הוא חייב להיות לא אמיתי. כי עוד רגע אפשר יהיה בקלות לראות שהוא הוא תמונה, הוא הופך להיות תמונה. אז זה לא יכול להיות שהוא הופך להיות תמונה, זה מה שעכשיו הוא תמונה. נכון. גם כששמעתי מה קורה עכשיו, בתוכי אני רואה שלא קורה כלום, לא זז, לא משתנה. רק כשהתודעה מקרינה, אז זה נראה שהיא מדמיינת שקורה משהו. עכשיו לעולם שום דבר לא קורה. זה רק עוזר לתודעה כבר כשהיא מקרינה ומדמיינת משהו. לראות. עכשיו לעולם לא זז. אתה רואה את זה? קורה? כן. והבנתי עד כאן מה זה אומר. כשהקרנה, או ככה אני מדמיין, הקרנה של עכשיו, רגע אחרי זה, אני אראה שזה זיכרון, אז זה אומר היה הקרנה, זה אומר שזה דמיוני. כן, זה עלה לפני, שאתה אומר שאני חוזר לעבר, זה עלה לפני כמה, באיזושהי תקופה כטריק שכאילו נוצר אצלי, ספונטנית, שפשוט בגלל שקל לראות כשאני מסתכל אחורה שזה רק תמונה, אז פשוט להקיש על מה שקורה עכשיו, שזה, כי כל רגע שאני מסתכל אחורה זה נראה לי כמו חלום, זה נראה כמו, כי זה קל לראות את זה, כי זה כבר עבר. אז אם מה שקורה עכשיו, עוד רגע אני אסתכל אחורה, זה כבר יהיה קל לראות שזה, אז אפשר כבר לראות את זה ככה. זה לא ממש ראייה חודרת, okay. זה יותר הבנה כהקשה, רק ככל שהתודעה יהיה לה את היכולת לנוע, להקרין ולהפנות את המבט מהקרנה, אז בעצם תהיה תנועה, הקרנה, פתאום נוצר עולם, נעלם. ואז רואים שמה שקוראים מציאות זה הקרנה של המחשבה. ואז זה גם ראייה וגם חוויה. חזור שוב על החלק האחרון. ברגע שבעצם לתודעה יש, היא מדמיינת פנימה והחוצה, נכון? במצב עירות. גם בחלום היא מדמיינת אני, ישות נפרדת, והיא באינטראקציה עם סיטואציות ואנשים או יצורים, נכון? זה אומר היא מדמיינת פנימה והחוצה, תנועה. יש מחשבות שלי ויש אנשים אחרים מחוץ לי. כן. יש אני ויש אחר, נכון? כן. יש אני ויש עולם. ברגע שהתודעה יותר מכונסת על המחשבות, בעצם יש ראייה שמה שהיא מקרינה זה העולם באותו רגע. ואז כשהיא לא מקרינה אין עולם. ואז רואים שהרגע הזה הוא רק הקרנה. או הלבשה של המחשבה על מה שהיא מדמיינת שקורה. כשאתה אומר, הרגע הזה אתה מתכוון למה שקורה כביכול ברגע הזה. במציאות. לא השקט שמתחת כאילו לרגע הזה, הרקע כל הזמן. ברגע הזה, כשאין מחשבה, כל מה שקורה, זה לא משתנה. אז לא קורה שום דבר. אבל יש חוויה של דברים קורים, ויחד עם זה יש רקע שלא משתנה כל הזמן. יש רקע שהוא בלתי נגיע, בלתי נגיש כל הזמן. אז מה החוויה? אם זה קורה, יצא, תפסה. היא קרינה ותפסה. היא עושה שני דברים, מקרינה ותופסת. כן, יש הקרנה ותפיסה. מה זה? מקרינה את האובייקט ותופסת אותו. כי בעצם התופס והנתפס, הכל נמצא בתוך המחשבה. כן.
אז לשים לב גם לנואנס העדין הזה, שכשאתה חווה את עצמך, אם יש תפיסה שמשהו קורה, התודעה יצאה. זה אומר, היא קצת זזה, התשומת לב זזה, לאובייקט, שהיא קרינה. אז בעצם החוויה של רקע שהוא יציב ומשהו שקורה זאת אשליה, כי בעצם מה שקורה זה קפיצה מאוד מהירה בין ידע עצמי לבין להישכח לתוך החוויה. רק שזה קורה מהר, אז לתודעה יש מעין אשליה כזאת, משהו כזה. כן, זה תשומת לב שינה. הרי תשומת לב נע מאוד מהר בין שמיעה, ראייה וחוש המישוש, טעם וריח, נכון? הרי זה קורה רק ברגע נתון אחד. אי אפשר גם לראות וגם להקשיב. רק זה נראה שאנחנו, אני גם רואה, ואני גם מקשיב, ואני גם חש, ואני גם מריח. אז זה לא. זה זז. לא, אני שואל, זה חדש, אני לא יודע. אני מרגיש שאני רואה ושומע באותו הרגל. הרגשת את הרגל נוגעת? כן, דווקא כן, כי עשיתי ככה בדיוק. אז הרגשתי גם את הרגל, לא, באמת, אני אומר לך, עשיתי ככה כאילו, והרגשתי גם את הרגל באותו רגל, או לפחות זה מה שאני... ושמעת את הרעשים של ה... לא, עד כדי כך. תשימו לב, תתחילו לשבור את זה רגע, שתוכלו לראות. אתה טוען פה, החכמים טוענים שיש רק חוש אחד ברגע אחד? לא, כל החושים עובדים, רק התשומת לב הוא רק על חוש אחד, כי יש רק מחשבה אחת ברגע נתון אחד. רק מנקודה מבט של מודעות זה הכל. מה זה אומר? תרחיב את זה קצת כזה... זה אומר, אתה מודע להכל, רק שום דבר לא נקודתי. כלומר, אין חשיבה. אתה מודע להכל, אבל אף אובייקט. כאובייקט בפני עצמו. נכון. גם אפשר להרגיש את זה, לחוש את כל השדה של הגוף, שער בו זמני. רק ברגע שזה מהמחשבה, זה רק מקום מסוים אחד. את זה לפני כמה ימים, שלא יכול להיות שתי מחשבות בו זמנית. ואני בוחנת את זה, אבל תמיד בנהיגה זה, כשאני נוהגת, אני בעולם המחשבות, הגוף נוהג, אפילו הרבה פעמים אני בכלל לא נוכחת בנהיגה. אני מסמסת, מדברת, אני נרדמת.